בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. רמי, טריפל סי היא חברה מצליחה בתחום שירותי הענן והאינטרנט, אבל כמו שגולן אמר, נכנסתם לשוק הטלוויזיה באפריל האחרון, ובשבוע שעבר הודעת שאתה מתנתק נפרד מספק התוכן העיקרי שלך, שזה חברת וונטייז. נכון. לאן אתם הולכים מפה? לאותו מקום שבו התכוונו ללכת מההתחלה. אני אנסה להסביר. הדובר הקודם דיבר על זה שצריך לחשוב רחוק. אני מנסה לחשוב נכון. לחשוב נכון זה אומר לפעמים גם לפעול מהר. אנחנו כשחקן בשוק הענן, אנחנו השחקן הכי גדול בשוק הענן בארץ, ושחקן בשוק האינטרנט, זיהינו שכל עולם הטלוויזיה בעולם וגם בארץ הולך להשתנות. כיוון שבשוק הזה שולטים רק שחקנים גדולים, שעושים אגב צרות צרורות לשחקנים הקטנים, זה חלק מהטיפ שיש לי לעסקים הקטנים, ונדבר על זה אולי בהמשך. אנחנו זיהינו שיש לנו אפשרות להיכנס לעולם הזה ולהיות בו שחקן גדול, דומיננטי וחזק באמצעות הטכנולוגיה. העולם הזה משתנה שינוי מהותי. אין צורך בהשקעות ענק כדי להיות ספק טלוויזיה. אבל צופה ישראלי בכל זאת מחפש תוכן. אתם מציעים טלוויזיה ב-50 שקלים, אבל איזה תוכן כרגע נשאר לכם? קודם כל, צריך לשים את הבשורה של המחיר על השולחן. חלק מהעלויות שלנו בחיים הן גבוהות מדי. אנחנו צריכים להגיד, טלוויזיה לא אמורה לעלות 250 שקל, היא צריכה לעלות פחות. את זה אנחנו כבר יודעים, אבל בסופו של דבר, מה אני רואה אצלכם? הסכסוך המתוקשר שדיברו עליו לפני רגע, הוא כזה שנכון להיום התוכן שלנו הוא לא מי יודע מה. אנחנו חתמנו עם חברת תוכן על איזשהו הסכם עם סכום גדול מאוד לתוכן שהחברה לא עמדה בו. אנחנו היום משפרים את התוכן בצורה משמעותית כך שנגיע באותו מחיר, שימי לב, באותו מחיר של 50 שקלים, נתקרב ונגיע ונתווכח על איכות התוכן עם פלטפורמה כמו סלקום, בלי ערוצי הספורט. זה תוכן ראוי, זה תוכן טוב. מה למשל אתה מתכוון להוסיף? אנחנו מתכוונים להכפיל את מספר הערוצים ואת תכני ה-VOD שלנו עד סוף השנה. במסגרת הזאת אנחנו הולכים להוסיף תוכניות טבע, תוכניות חדשות, תוכניות ילדים, סליחה, כל הזמן אני אומר תוכניות ואני מתכוון לערוצים, אני עדיין לא בעולם הטלוויזיה כזה חזק. ערוצי לייפסטייל, ערוצי מוזיקה, ואנחנו הולכים להגיע למספר הפנומנלי של 40 ערוצים עד סוף השנה. אתה אומר בלי ערוצי ספורט זה משהו שהוא מאוד חשוב לצופה הישראלי, למה אין לכם את זה? אני אגיד כך, אני אגיד שני דברים. א', צריך להבין שתוכן הספורט היום במדינת ישראל הוא דבר יקר. מעל 50% מצופי הטלוויזיה בארץ לא רואים ספורט. אני אחזור לנתון הזה. מעל 50% מצופי הטלוויזיה בארץ לא רואים ספורט, הוא יקר מדי. אנחנו פונים קודם לפלח הזה. אחר כך אנחנו רוצים להגיד את הדבר הבא. כדי שאנחנו נוכל להנגיש טלוויזיה במחיר שפוי לכל התושבים במדינת ישראל, צריכה להיות פה מעורבות של הרגולטור, כדי לאפשר לנו בתוספת קטנה מאוד, או באפס כסף, להנגיש תכני ספורט, ואני מדבר רק על תכני ספורט ישראלים. אני מבין שאת הליגה הספרדית צריך לשלם כסף, אני מבין שליגות אחרות צריך לשלם כסף. תוכן ספורט של כדורגל וכדורסל מהליגות הישראליות צריך להיות מונגש לציבור בארץ ללא תשלום. 50 שקל, כולל ספורט ישראלי, זאת בקשה שלנו מהרגולטור הישראלי שיפעל שבמשך שנה הבאה נוכל להנגיש ספורט ישראלי ללא תשלום. אתה אומר אבל אתה מראש מוותר על ליגות זרות, למשל הליגה הספרדית היום משודרת בחינם. למה לא, אתה מוותר עליה? לא. משדרת הליגה בערוץ 1 בחינם. אני יודע כמה עולה ערוץ 1. אני יודע כמה עולה צ'רלטון. אני יודע כמה עולה RG. אני יודע כמה הם עולים. זה עולה הון תועפות. בין אם זה מוצע ללקוח ישירות במחיר חבילה 50, 60, 70 שקל, ובין שלא והוא לא יודע את זה, והוא משלם את זה בחבילת בסיס של 250 שקל,
שזה מחיר פנומנלי. המחיר לא אמור להיות שם. היום בעצם סלקום ופרטר, אתה מדבר על 250 שקל, אבל אנחנו, כבר השוק פה משתנה, עובר למספרים דו-ספרתיים, ל-99. מה היתרון שלך עליהם? אתה מציע פחות תוכן, במחיר יותר טוב אומנם, אבל יש לזה מחיר. אני אגיד כך. אני חושב שלכולנו, להגיד 50 שקל או 100 שקל, זה כאילו פער קטן, וזה לא. יש אנשים שבשבילהם זה עולם ומלואו. אני חושב שלכולנו להגיד שטריפל עולה 100 שקל או 200 שקל זה פער קטן, זה לא. אנחנו פונים לאותו פלח שוק, לאותם אנשים שבשבילם 100 שקל הבדל בחודש זה הרבה כסף. אני בא משם, זה מדבר אליי. אני חושב שזה הון תועפות. אני לא מזלזל בזה. אני רוצה להיות שם. שירות טלוויזיה טוב ואיכותי ב-50 שקל. אפשר להרוויח מטלוויזיה ב-50 שקל? בוודאי. איך? אני אגיד כך. אני אגיד לך איך שאמרתי את זה פעם ועשו מזה כותרת של שוק. זה נורא פשוט, כי אתה לוקח את כל המרכיבים שאתה אמור לקנות, אתה עושה חשבון, זה עולה 40 שקל, אתה מתמחר את זה ב-50 שקל ואתה מרוויח. וזה פשטני. זה פשטני. כי בסופו של דבר, כל הדבר הזה מתנהל כמו איזו משוואה דיפרנציאלית חלקית שאתה אף פעם לא יודע איך היא מתנהגת, אבל אם חושבים על המכפלות, והמכפלות זה מספרים גדולים, זה עשרות אלפי צופים לפלטפורמה קטנה ומיליונים לפלטפורמה גדולה. הסכומים הכוללים זה לא עשרות מיליונים, זה מאות מיליונים של שקלים בשנה. זה עסק גדול. אפשר להרוויח ביושר הרבה כסף. מ-50 שקל. כמה לקוחות יש לכם היום בטלוויזיה? הסכסוך המתוקשר הוא מתוקשר לא בכדי. אנחנו יצאנו לדרך עם חבילת תוכן גדולה. בשיא הנאיביות או חוסר הידע, חתמנו על הסכם עם חברת תוכן שבדיעבד הסתבר לנו, שסיפקה לנו שליש מהתוכן שהזמנו. שליש מהתוכן. כתוצאה מזה הצלחנו לגייס לקוחות, מעט, ואלה שגויסו גם נטשו אותנו. לקח לנו זמן להבין. ומאז אנחנו נלחמים על איך אנחנו משפרים את התוכן כדי לשמור את הלקוחות שמצטרפים אלינו ולהגדיל את זרם המצטרפים. כשאנחנו הודענו על כוונה שאנחנו הולכים להגדיל באופן משמעותית את התוכן בצורה עצמאית, לא עם חברת התוכן. חברת התוכן התנגדה, ובשיא חוצפתה גם ביקשה תשלום מלא על שליש התוכן. לכן הודענו מה שהודענו שבוע שעבר, אנחנו יוצאים לדרך חדשה, מספר הצופים שלנו, מספר המנויים שלנו הוא נמוך, אבל אנחנו הולכים לתקן את זה. אנחנו השבוע ושבוע הבא נכריז על ערוצים VOD ותכנים חדשים, משמעותיים, כמו שאמרתי, הכפלה, עד סוף השנה, הכפלה. ומה היעד שלך בכל הקשור לגיוס לקוחות? לטלוויזיה? היעד היה בתוכנית המקורי ועדיין נשאר להגיע ל-100,000 מנויים בתוך שנה וחצי. כלומר, בסוף 18 היינו אמורים להיות עם 100,000. אנחנו היום עם פחות מ-5,000. איבדנו חצי שנה בגלל הסכם לא טוב עם חברה שמנהלת את העסקים שלה בצורה מסוימת, ואני לא רוצה להתייחס לזה מעבר לזה, ואנחנו הולכים להתחיל מחדש. לכן, באמצע 19, התוכנית שלנו, והיא תתממש, אנחנו נהיה עם 100,000 מנויים. שאלה לסיום בנוגע למקום שאנחנו נמצאים בו, שזה טבריה באמת. אתה נולדת וגדלת פה. איך זה בא לידי ביטוי בהתנהלות העסקית שלך, ומה יש לך להגיד לעסקים הקטנים בהקשר הזה? אני חושב שה-50 שקל בא מהילדות בטבריה. אני גדלתי פה לא רחוק בבית החולים הסקוטי, או בית המלון הסקוטי, כמו שאתם מכירים אותו. אני גדלתי בהרים פה, ממול, איפה שיש היום בתים, פעם לא היו בתים. ובילדות אני נתקלתי בצורה הכי קשה שאפשר, בחוסר צדק חברתי וקושי כלכלי נוראי. ובמהלך השנים,
כשאתה מצליח, והיום אנחנו חברה מצליחה, ואנחנו, לדובר הקודם, אנחנו לא מוכרים, זה אנחנו, ואנחנו נפתח את העסק, ואנחנו נקדם אותו, אנחנו חברה מאוד מצליחה, שמתעסקת בעיקר בענן, ואחר כך התחלנו להתעסק באינטרנט, ובאינטרנט זה התחיל, וכשאתה בא לעולם האינטרנט, אתה מנסה להגיד, אוקיי, מה אתה רוצה לעשות כשאתה יודע שיש לך כסף? אתה יודע שהפרנסה היא לא דאגה. אתה יודע לעשות את זה, עשית את זה. אז אני רוצה אינטרנט שיהיה ללא התחייבות, במחיר הכי הגון שיכול להיות, ועברו כמה שנים, כל האינטרנט של כל החברות הוא בלי התחייבות, אנחנו התחלנו עם זה. אנחנו היינו החלוצים, אני הייתי החלוץ. ואחר כך אתה מזהה שאתה יכול להיכנס לעולם הטלוויזיה, ואתה נכנס לעולם הזה כי אתה רוצה לעשות שינוי. אתה רוצה להנגיש טלוויזיה לכולם. עדיין להרוויח. אני לא עושה שום דבר בהתנדבות. אני מרוויח. אבל אני חושב שאני עושה שינוי. ובמהלך השנים, לשאלה השנייה שלך, כשאני הרגשתי שאני מצליח לעשות שינוי גם פה וגם פה וגם פה, אני ניסיתי לשאול את עצמי ולהבין איך אתה מצליח לעשות שינוי. ובסופו של דבר, רוב הדוברים דיברו על זה, ואני אנסה לעשות פרזה על מה שהדוברים דיברו לטובת העסקים הקטנים בטבריה. אנחנו באמת נלחמים כולנו, במיוחד העסקים הקטנים, בשוק תחרותי קשה, מתוחכם. וכדי להצליח, אנחנו צריכים קודם כל חדשנות. מי שלא מתחדש, שוקע. אחר כך צריך יצירתיות, שזה הטוויסט הזה שעושה את ההבדל, ודיבר עליו פה הדובר של בנק לאומי, שהטוויסט שרוב האנשים היום מתחברים אליו הוא הדיגיטל, איך אתה עושה עסקים בדיגיטל, ועל שני אלה אני מוסיף את הדבר שבשפה יפה קוראים לו נחישות, אני טבריאני, אני קורא לו עקשנות. מי שמתעקש מצליח. ובעניין הזה של הדיגיטל, אני רוצה להגיד את הדבר הבא. כבן טבריה, שהתלבש לו פה להיות ביום עיון, לעסקים קטנים של כלכליסט, יחד עם בנק לאומי שאמר שהדיגיטל זה המקום שבו אנשים יכולים ורצוי שיתחרו ויתחדשו, אני מוכן עם צוות חברים טבריאני להציע בחינם לעסקים קטנים בטבריה, שירותי ענן לצורך פיתוח של העסקים בדיגיטל. אם בנק לאומי ירים כפפה ויגיד שהוא מוכן להצטרף למיזם, זה יהיה יחד. שלושה חברים שלי שלא יודעים מזה, אחד מהם היה על המסך בהתחלה, שזה מלמת, בול ועמית, הם הצוות שיציע את זה ביחד עם ראש העיר וביחד עם כל גורם אחר שירצה להצטרף לטובת העסקים הקטנים בטבריה. תודה, יוזמה יפה. תודה רמי. תודה רבה.